היוש כולם, תודה שחזרתם לעוד סרטון בערוץ המתוק שלי. אז היום אני הולכת להראות לכם מתכון סופר פשוט, כמו שאני אוהבת, כמו שאתם אוהבים. אני עושה את המתכון הזה כבר שנים. אין לי מושג איך עדיין לא העליתי אותו לערוץ. אז אני מדברת על הפאי פרח. אמנם זה נראה וואו ואיזה מסובך, אבל אתם לא מבינים כמה זה פשוט. 6 מצרכים בלבד וזה טעים. לא, אתם לא מבינים כמה שזה טעים. אז אם בא לכם לדעת איך מכינים פשוט, תמשיכו לצפות. בקערת המיקסר נשים 200 גרם חמאה רכה וחצי כוס סוכר ונערבב עד לאיחוד. נוסיף 2 חלמונים, חצי כוס שמנת מתוקה או מיץ תפוזים לפרווה ונערבב שוב לאיחוד. נוסיף 3.5 כוסות קמח וערבוב אחרון וטדאם, יש לנו בצק. נקמח את המשטח. נרדד את הבצק לעובי 2 מילימטר ונקרוץ עיגולים, אפשר לקרוץ עם חותכן או עם כוס, מה שבא לכם. ניקח עיגול, נמרח בנוטלה או בכל ממרח אחר. נקפל את העיגול לחצי ושוב לחצי בצורה כזאת. נחזור על הפעולה עם כל העיגולים ונניח בתבנית פאי בקוטר 20, אפשר להשתמש גם בכל תבנית אחרת, גם בחד פעמי זה בסדר. נכניס לתנור שחומם מראש ל-180 מעלות, 25 דקות עד להשכמה. לאחר שהפאי יתקרר, אפשר לחלץ בצורה כזאת, אם יש לכם תבנית מתפרקת, ואם לא, אפשר גם להשאיר את זה בתוך התבנית. וטדאם! איזה יפה זה, אימאלה! ואתם חייבים לראות את זה גם מבפנים, כמה שזה רך. וואי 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 וואי. אימאלה, קבלו את השלמות. אז חברים, לייק אם אהבתם את הסרטון, תירשמו לערוץ אם אתם עדיין לא רשומים, ותרשמו לי בתגובות איזה ממרח אתם הייתם שמים בפאי פרח שלכם. וזה הזמן לעבור למבחן הטעימה. אין טעים כזה.